בדור האחרון, עולם מוצרי החשמל עשה קפיצת דרך מטאורית. בעידן הדיגיטלי, מכשירי חשמל רבים פועלים באמצעות חיישנים ומערכות ממוחשבות, שכל העת מתרחשים בהם שינויי זרם ורישומים דיגיטליים. הקדמה הדיגיטלית מביאה עם האתגרים לשומרי שבת מחד, וסכנה לצביון השבת מאידך. מטרות משמרת השבת: לברר על אופני השימוש בשבת במכשירי החשמל החדשים באמצעות מחקר טכני על ידי טובי המהנדסים ומחקר הלכתי עם גדולי הרבנים. להעביר את מירב המידע לציבור באמצעות מאגרי ומוקדי מידע מתקדמים. לאתר, לפקח ולפתח פתרונות מהודרים לשימוש במכשירי החשמל בשבת, תוך הקפדה על ההוראות ההלכתיות בשלמות ושימת דגש על מקצועיות מקסימלית בשיתוף טובי המתכנתים והחברות המובילות. היום כל הדברים הם נהיים דיגיטליים, וכל שכן אם אתה משפיע בצורה של רגשים או בצורה של חום וקור, תמונה, אור. חשמל, כולם יודעים שאסור להדליק חשמל, אבל הדבר הזה הוא דבר חדש ולא הוקבע האיסור שלו. זה גדולי ישראל זיהו שזה יכול הרס השבת. כל הרישומים שיש בחשמל, כל הדברים שיש היום בכל הדברים... גברת זרם. כל מה ש... מלוכה גם כן. חשש מלוכה גם כן. הגיבוי הרבני למשמרת השבת מקיף את כל קשת העדות והחוגים בארץ ומחוצה לה. עשרות מכתבים נכתבו על ידי הרבנים כתמיכה במשמרת השבת, בדרכה ובפעולותיה. ברגע שעברנו לתעשייה מפותחת והשיקולים שלהם הרבה יותר מורכבים, לכן נדרש ממש מחקר מפורט על כל דבר ודבר, כי אי אפשר להקיש ממקרה למקרה. פעילות מחלקת המחקר כמעט אינסופית ומקיפה מאות פרמטרים בעשרות סוגי מכשירי חשמל על אלפי הדגמים שלהם. ברגע של המחקר אנחנו צריכים להציג נתונים לרבנים, הם יפסקו, אנחנו לא יכולים לפסוק. יש לי קשר קבוע עם האחראים על המכון, ואני חייב להדגיש שאין פה בכלל נקודות של חומרה כלל וכלל. מדברים כאן על דברים שהם שורת הדין. יש עבודה עצומה של עריכת תוכן ואינפורמציה לציבור, בין במאמרים, בחוברות, במודעות בעיתונות, במכתבים לעורר את הציבור. הכנסנו את זה דרך חנויות, הכנסנו את זה דרך כתבות בעיתונים, וגם כנסים שאנחנו באים בצורה תמציתית לאנשים ואומרים להם את הדברים, מציגים להם את הדברים. כיום אנחנו מספר משיבים שעונים במהלך כל היום, משעה 8 בבוקר עד שעה 12 בלילה, למאות שיחות שמגיעות אלינו מכל העולם. בהכוונת משמרת השבת פותחו 3 דגמים של מדי מים דיגיטליים כשרים למהדרין. אנחנו מקבלים בכתובת אחת הן תמיכה מההיבטים ההלכתיים והן תמיכה מההיבטים הטכנולוגיים שיודעים לבקר את מה שאנחנו עושים. הם רציניים מבחינת הפעילות שהם עושים. בשנה האחרונה מתחוללת תנופת פיתוח חסרת תקדים בהיקפה. בין השאר פותחו התקן שבת למשאבות לחץ מים וביוב, מערכת ניידת לנעילת דלתות בתי מלון, מערכת לקריאת צוות סיעודי, מכשיר סיפאפ, מערכת סינון מים, מיחם מים מוסדי, התקן שבת לקרוסלות כניסה ועוד. מוצרים רבים נוספים בשלבי פיתוח כמו מעלונים מכניים לנכים, מערכות הזקה, מערכות קירור מים ומיני ברים, תרמוס חשמלי, מד מים אולטרסוני, עזרים לכבדי שמיעה, בית חכם לשבת ועוד. הסדר גודל של ההפקה של החומרים של משמרת השבת הוא במאות אלפים. אנחנו יכולים לזהות את היום שבו בוצע הפרסום לפי ההצפה של הטלפונים. משמרת השבת מבחינתי היא בעצם האוטוריטה שתוביל לאורך השנים הבאות את הנושא ההלכתי במכשירים אלקטרוניים. לקוח שמגיע ואתה מוכר לו מקרר שיש בו הכשר של משמרת השבת, אתה הכי מסודר. כי בעצם פתרת את כל הבעיות, את כל ההחמרות, את הכל. ואני גם יושן יותר טוב בלילה שאני יודע שלא מכרתי למישהו מקרר שאולי יש לו איזושהי בעיה עם חילול שבת. אנו במשמרת השבת נמצאים כל העת בתנופת פיתוח והגברת המודעות בשיתוף רבנים, מובילי דעה, גופי מחקר וחברות מכל העולם. הדרישה הציבורית למענה בנושאים אלו שוברת שיאים. בשנת 2015 נענו במוקד משמרת השבת למעלה מ100,000 פניות, והמספרים מכפילים את עצמם מתקופה לתקופה.
כגוף המהווה את הכתובת המרכזית לשומרי השבת בישראל ובעולם בענייני מכשירי החשמל בעידן הדיגיטלי, אנו רואים לעצמנו חובה וזכות בקידומם המהיר של פרויקטים רבים וגדולים נוספים העומדים על הפרק, כדי לסייע לשומרי השבת בכל התחומים, תוך שמירה מכל משמר על הלכות השבת ועל קדושתה.